נתחיל את לימוד מגילת אסתר. כידוע, סיפור המגילה התרחש לקראת סוף ה-70 שנה של גלות בבל. נבוכדנצר מלך בבל החריב את בית המקדש, את ירושלים, הגלה את עם ישראל לבבל. לאחר מכן, כורש ודריווש, מלכי פרס ומדי, כבשו את בבל. אחשוורוש היה מלך שעלה לגדולה לאחר כורש ודריווש. חז"ל אומרים שהוא לא היה מזרע המלכים, הוא היה אדם פשוט מן השורה, שהצליח להשתלט על השלטון. אז אנחנו נקרא את הפסוקים ונתבונן בהם, לא רק לפי הפשט, אלא גם ברבדים היותר עמוקים, מה שחז"ל כותבים בדרש, ובחלק מהדברים נראה גם את הסוד. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 27 מדינה. בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, כלומר לאחר שביסס את מלכותו, בשנת 3 למולכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו. לאחר 3 שבהן הוא התמקד רק בביסוס המלכות, כלומר להוריד את כל המורדים ואת כל אלה שלא מרוצים מהמלכות שלו, לאחר שביסס את המלכות, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, החל פרס ומדי, הפרטמים ושרי המדינות לפניו. מי שלא שם לב לפסוקים כאן בהמשך, יכול לקבל את הרושם, וכך מפורסם בדרך כלל אצל האנשים שקוראים את המגילה בפשטות, או כמו שלמדנו את המגילה כשהיינו ילדים בבית הספר, ההבנה היא שאחשוורוש ארגן מסיבה אחת שבה הוא הרג את ושתי. אבל כשקוראים את הפסוקים רואים שהיו שם שתי מסיבות. המסיבה הראשונה, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, החל פרס ומדי, הפרטמים, כלומר כל הבכירים, ושרי המדינות לפניו. יש לו 127 מדינות, בכל מדינה יש חברי כנסת, פרלמנטים, ראשי ממשלות, נשיאים וכו'. אז עשה משתה לכולם. בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים, 80 ומעט יום. 180 יום של מסיבות, חגיגות, משתה ושמחה. אפשר לתאר איך הייתה התחושה של האזרחים בשושן הבירה, רואים כרכרות, מרכבות, יורדים אנשים מכובדים, נכנסים לארמון. כמה חודשים יש ב-180 יום? 6. חז"ל אומרים במדרש שהתאריך כאן התחיל, המסיבות האלה התחילו באלף בניסן. כשאתה לוקח 180 יום קדימה, הרי יש חודש מלא וחודש חסר, חודש של 30 יום וחודש של 29 ימים. ממילא אתה מגיע לג' בתשרי. ה-180 יום האלה שעשה משתה לכל שריו ועבדיו עם כל הבזבוז והרעבתנות ומראה את כל העושר שהיה לו כדי להראות עד כמה הוא חזק ורציני במלכות, המסיבה הזו הסתיימה בג' בתשרי. ובמלאת הימים האלה, עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתה 7 בחצר גינת ביתן המלך. אז כאן כתוב בפירוש שכאשר הסתיימה המסיבה הגדולה לכל שריו ועבדיו, עשה משתה מיוחד לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, שגם הם הצטרפו לכל החגיגות, הם לא הוכנסו לארמון, היו בחצר גינת ביתן המלך. מה הייתה המטרה שלו בזה? הוא חשש שהאזרחים שבקושי גומרים את החודש, לא מתקיימים, רואים את כל הבזבוז שיש בארמון, יכולים להתקומם נגד המלך. מה פשר הדבר הזה? לוקח מאיתנו מיסים בשביל להשקיע כסף בכאלה שטויות? אז כדי להרגיע אותם, לפייס אותם, היה מלך פיקח, אמר בוא ניתן גם להם שיחגגו 7, יהיו שותפים לכל המסיבות, גם הם ירגעו. ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתה 7 בחצר גינת ביתן המלך. וכאן התיאור מרהיב של מה שהיה שם. חור כרפס ותכלת, אחוז בחבלי בוץ וארגמן, על גלילי כסף ועמודי 6, מיטות זהב וכסף, על רצפת בהת ושש ודר וסוחרת. והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, וין מלכות רב כיד המלך. והשתייה חדת אין אונס, כי כן יסד המלך על כל רב ביתו, לעשות כרצון איש ואיש. על כל רב ביתו, כלומר על כל שר ביתו. בארמית פירוש המילה רב זה שר, אז כל השרים הצטוו לעשות כרצון איש ואיש, כל המשרתים, כולם חייבים לשרת את כל האורחים. כאשר אחשוורוש מזמין את כל העם הנמצאים בשושן הבירה למשתה, היה ויכוח בעם ישראל איך להתייחס למשתה הזה. הלכו כולם למרדכי ושאלו אותו. הוא הרי היה המנהיג הרוחני שלהם, היה אחד מ-70 חברי הסנהדרין שיצאו לגלות. חברי הסנהדרין היו בקיאים לא רק בכל התורה, בפשט, בסוד, היו בקיאים גם בהרבה חוכמות. כל אחד מחברי הסנהדרין היה בקיא ב-70 שפות. לא היה קל להיכנס למוסד של הסנהדרין. היו הרבה שופטים בישראל, הרבה דיינים.
אבל להיות חבר הסנהדרין שהיו בבית המקדש כדי לדון דיני נפשות, שם היו דרישות מאוד מאוד גבוהות כדי להיכנס לסגל הזה של להיות דיין שם. למה היו צריכים להיות בקיאים ב-70 שפות? מכיוון שהם דנים דיני נפשות, ולפעמים באים לפניהם לדיון אנשים שמדברים בשפות אחרות. אם הדיין לא בקיא בכל השפות, הוא צריך מתורגמן. לדון דיני נפשות על פי העדות של מתורגמן, זו בעיה. המתורגמן יכול קצת לשנות, גם כשאתה רואה את העד, אתה יכול לקלוט, אם אתה מבין מה הוא מדבר, אם כאן הוא אומר אמת, פה הוא משקר, לפי הסגנון, לפי שפת הגוף. לכן היו צריכים להיות בקיאים ב-70 שפות, כדי שכל אדם, בכל שפה שמגיע, יוכלו להבין את דבריו. ומרדכי היה אחד מחברי הסנהדרין, היה חכם גדול, מנהיג רוחני גדול, אז התייעצו איתו, הוא היה בין הגולים שיצאו לגלות בבל. שאלו אותו מה לעשות. המלך מזמין אותנו. אם כל היהודים יעדרו מהמסיבה הזו, המלך עלול להיעלב. אמנם אין כאן פיקוח נפש, הרי פיקוח נפש דוחה את התורה, חוץ משלוש עבירות, שזה עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אין כאן פיקוח נפש. הוא לא ילך להרוג אותם. אבל זה עלול לגרום לאי נעימות עם אחשוורוש. עדיף יותר אולי שנלך, נשתתף במסיבה הזו, נראה לו שגם אנחנו איתו. מרדכי עונה להם, שבוודאי לא שייך שיהודי ישתתף במסיבות כאלה, זה לא שייך לתרבות היהודית, לנו יש מסיבות מסוג אחר, אוכלים, שותים, דברי תורה, לא אווירה כזו של הוללות וריקודים מעורבים וישיבה מעורבת וכל מה שהולך שם עם השירים שהתכנים שלהם, לא לפי רוח התורה, תכנים שליליים, יצריים, יש שירים שאפשר להתרומם על ידם, יש שירים שיכולים להוריד את האדם מבחינה רוחנית, יש שירי דבקות בשם, שירי שמחה, ויש שירים שממש מורידים את האדם. כמובן שההוללות שם בארמון אחשוורוש לא התאימה לתרבות היהודית, מרדכי מנסה לשכנע אותם שלא כדאי ללכת, זה לא שייך, גם אם יעמדו בניסיון שלא לאכול דברים שהם לא קשרים. חלק מהעם שמע למרדכי. אבל רוב העם לא שמע. אמרו שהזקן הזה קצת דתי מדי ופנאטי יותר מדי, ולא שייך לשמוע לו בכל דבר שהוא אומר, הוא קצת מגזים, קצת קיצוני. עזוב, נלך, נשתתף, קצת נתקדם יותר. והלכו והשתתפו. צריך לזכור שהמסיבה הזו לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, התחילה בג' בתשרי. זאת אומרת, בעשרת ימי תשובה, במקום להיות בבתי כנסת ולהתכונן ליום הכיפורים עם סליחות ותשובה וחשבון נפש, הלכו והשתתפו במסיבות בחגיגות האלה. חלק מהם גם אכלו דברים לא קשרים. מלבד זאת, אחשוורוש הוציא במשתה, הם פתאום מגיעים לשם ומגלים שחלק מהכלים שהיו על השולחנות, הם הכלים של בית המקדש. אחשוורוש קיבל את כל הירושה מהמלכים הקודמים, שהם כבשו את בבל והעבירו את כלי המקדש לפרס. כמו שבלשצר הוציא את כלי המקדש, ואז יצא כתב יד שכתב על הקיר, מנה מנה תקל ופרסין, ודניאל הסביר לו שעל ידי כך מלכותו נגדעה. כשלמדנו את ספר דניאל, למדנו את הדברים מבפנים. שם בפעם הראשונה שחוללו כלי המקדש, המלך עצמו נהרג. בלשצר עצמו נהרג. כאן בפעם השנייה שהוציאו את כלי המקדש, החומרה פחות מהפעם הראשונה, ולכן המלכה נהרגה. ושתי, כמו שכתוב בהמשך. יש כמה סיבות. אצל הקדוש ברוך הוא מצטרפות כמה סיבות כדי לבצע מהלכים מסוימים. של כמו חלקי פאזל כשהכל מתחבר יחד. היא גם נהרגה, חזל אומרים שהייתה נוהגת ושתי, ושתי הרי הייתה נכדתו של נבוכדנצר מלך בבל. אחשוורוש עצמו היה פרסי, אבל לקח לעצמו את הנכדה של נבוכדנצר מלך בבל כדי לבסס את מלכותו. הוא לא היה מזרע מלכים, התחתן עם נסיכה, נסיכה בבלית, מייחוס מאוד מרומם, כדי שהוא ייכנס גם כן למשפחת המלכים הגדולים בעולם. ושתי, שירשה את האנטישמיות מהסבא שלה, הייתה נוהגת בשבתות להפשיט את בנות ישראל ולתת להן לעבוד אצלה בבית בצורה כזו, גם לבזות אותם, גם להשפיל אותם. לכן נגזר עליה שהיא תמות ביום שבת, שזה היה גם יום הכיפורים. זה מה שכתוב כאן בהמשך. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים, בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. זה מאוד מעניין, כמה שבשתי הייתה אישה בעייתית, אבל כאשר עשתה משתה, עשו משתה נפרד. יש משתה לגברים עם אחשוורוש, ומשתה לנשים עם ושתי. ביום השביעי כתוב לב המלך ביין. היום השביעי צריך לזכור שאם בג' בתשרי התחילו המסיבות, היום השביעי איזה יום הוא יוצא? יום הכיפורים.
י' בתשרי. י' בתשרי זה יום הכיפורים, באותה שנה זה היה גם שבת, יום כיפור חל בשבת, גם זה נרמז במילה ביום השביעי. ביום השביעי, כתוב לב המלך ביין, אמר למהומן, בזתה, חרבונה, בקתה ואבקתה, זתר וחרקס, שבעת הסריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש. ביניהם נמצא כאן חרבונה, שהוא מאותו אדם שנכנס בסוף המגילה לאחשוורוש, וסיפר לו על העץ שנמצא בבית המן, אבל כאן הם שבעת הסריסים המשרתים את פני המלך, כלומר אותם שנמצאים איתו תמיד, כדי שאם הוא רוצה לשתות משהו, לאכול משהו, להזמין מישהו, הם היו תמיד סביבו. מה הוא מצווה אותם? להביא את ושתי המלכה לפני המלך בחתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופיה כטובת מראי. מה בעצם הרעיון שמסתתר מאחורי שהמלך מבקש מהמלכה להגיע בחתר מלכות? ועוד חזל אומרים שהוא ביקש, הפקודה של החשברוש הייתה, תביאו אותה רק בחתר מלכות, ללא שום לבוש אחר. מה הטירוף הזה? המדרש אומר שכאשר ישבו שם והתחילו לשוחח ולפטפט תוך כדי המסיבה, שותים יין, בעם ישראל כשעושים מסיבה ומתחילים לדבר, מתחילים לדבר דברי תורה, דברי מוסר, על התנהגות, איך צריך להתנהג אחד עם השני, מה זה כבוד וכו', כבוד האישה, כבוד הבעל, שבע ברכות, חתונה, שמחה. אצל אומות העולם, יושבים, אין להם דברי תורה. אז על מה התחילו לדבר? על כל מיני דברי הוואי. זה אומר, מדיות נאות. אותו אדם שהוא שייך למדי, אומר שהנשים המדיות הכי נאות. הפרסי אומר שהפרסיות נאות. כל אחד אומר על בנות מדינתו שהן היפות ביותר בעולם. ואחשוורוש, הרי טוב ליבו ביין, התחיל להשתכר. אמר להם, על מה אתם מדברים בכלל? אשתי, היא יותר יפה מכולם. היא בבלית, עיראקית. הן הכי יפות בעולם. אמרו לו, אתה מדבר שטויות. אתה מלך, ואשתך מלכה, תיקח את האישה הכי כעורה בעולם, אישה הכי מכוערת, תקשט אותה. עם תכשיטים מפוארים, עם בגדי מלכות, עם קוסמטיקה, עם איפור וכו', אתה הופך אותה לאישה יפה. אז מה החוכמה שאשתך יפה? אמר להם שזה לא נכון. יש לה יופי עצמי. לכן, כדי להוכיח את הדברים, ציווה, אמר לכו תקראו לה, תאמרו לה שציוויתי, אני המלך פה, שתבוא בחתר מלכות בלבד, בלי תכשיטים, בלי בגדים, כדי שיראו שבאמת היא יפה. והם, מה שהם אומרים, מה שהוא אומר, הם עושים. להראות העמים והשרים את יופיה כטובת מראי. ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. ושתי מענה. חזל אומרים שקרה לה גם משהו בגוף שהיא התביישה לבוא עם זה. יש אומרים שהייתה כמין צרעת פרחה בגופה, כל מיני פצעים שהיו לה בגוף. יש אומרים כמין קרן, כמו איזה יבלת כזאת, שצמחה לה במצח. יש אומרים כמין זנב, גם יבלת כזו. אבל הדעה המשותפת שבכולם, קרה משהו בגופה של ושתי שמאוד התביישה, כי היא לא בדיוק הייתה אישה צנועה שיפריע לה לבוא בצורה כזו או אחרת, אבל עם המומים האלה לא היה נוח. ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערב. ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים, ככן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. מי אלה החכמים יודעי העיתים? חז"ל אומרים שאלה היו חכמי ישראל. כשהמלך רצה להתייעץ, הוא התייעץ דבר ראשון עם חכמי ישראל. למה? כי חכמי ישראל היו בקיאים בכל מיני חוכמות, וכשיש לו ספקות, התייעץ איתם. לכן נקראים יודעי העיתים, אלה שיודעים את הזמנים לקדש את החודש. אז הוא התייעץ, מה אתם אומרים לעשות לבשתי? חכמי ישראל חששו לענות לו. אמרו, אם נאמר לו שהיא לא בסדר, מורדת במלכות, תהרוג אותה, לאחר שהוא קצת יירגע, עוד כמה ימים, יכעס עלינו, בגללכם הרגתי את אשתי. אם נאמר לו עכשיו, עזוב, תוותר לה, הוא יכעס עכשיו, לא אכפת לכם מכבוד המלכות, מה שלא נעשה, נסתבך איתו. אמרו לו, תשמע אדוני המלך, כשאנחנו היינו בירושלים, היינו מיושבים בדעתנו, והייתה לנו יכולת לייעץ עצות טובות. יצאנו לגלות, אנחנו טרודים בכל הצרות, אנחנו לא צלולים במחשבה. בשאלה כזו גורלית, עדיף שתשאל את החכמים שלך. כך התחמקו כדי לא להסתבך. אז הוא באמת עבר לשאול את השרים הבכירים שלו, והקרוב אליו, קרשנה שתר, אדמתה תרשיש, מרס מרסנה ממוכן. שבעת שרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות. אלה לא השבעה הקודמים. השבעה הקודמים הם המשרתים, שמגישים, מביאים. אבל שבעת אלה השרים הנכבדים, רואה פני המלך, הם מוזכרים כאן
לפי דרגת החשיבות שלהם, שטר הוא היה הבכיר שבהם, וממוכן, שהוא השביעי, היה האחרון שבהם. חז"ל אומרים שממוכן זה המן, שכאן היה עם הכינוי ממוכן. איתם הוא התייעץ, כדעת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים. המדרש אומר, מכאן שהדיוט קופץ בראש. יש שבעה, אתה האחרון שבהם. ולפתע הוא קופץ ועונה. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו עבתה ושתי המלכה, עבתה מלשון אבון. כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. העיוות הזה, האבון הזה שהיא עשתה כלפיך, זה לא רק כלפיך, אלא כעת יש כאן פגיעה בכל אנשי המלכות, בכל השרים. למה? כי יצא דבר המלכה על כל הנשים, להבזות בעליהן בעיניהן. כעת, כל הנשים שישבו שם, נשים פשוטות, נשים נכבדות, היו שם כל מיני, שמעו איך שהמלכה דיברה על המלך, והם גם יחקו אותה, להבזות בעליהן בעיניהן. באומרם, המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה. והיום הזה תאמר נסרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, כל אחד ספר לבעלה איך המלכה דיברה כלפי המלך, וכדי ביזיון וקצף, כלומר יש כאן אינטרס לאומי לטפל במלכה הזו שהורידה את המוסר של הנשים בכל המדינה. אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור, חוק שאי אפשר לשנות אותו. אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה. הוא כאילו לא מסיים את המשפט. זה שהיא לא באה בפני המלך אחשוורוש, צריך להרוג אותה. ואת המלכות תיתן למישהי אחרת. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו, כי רבה היא, וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן, למגדול ועד קטן. והייתב הדבר בעיני המלך והשרים, שכעת הוא מסביר להם שזה לא רק פגיעה בכבוד המלך, אלא זה אינטרס לאומי לכל המדינה, ויעס המלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו, ומדבר כלשון עמו. זה עוד קטע שהמן הכניס לתוך האגרות האלה, מבלי שיתבקש. מה הוא הוסיף כאן? להיות כל איש שורר בביתו, כלומר שאסור לאישה לבזות את בעלה, להעליב אותו, אבל הוא הוסיף עוד דבר שהוא לא קשור. ומדבר כלשון עמו. שפת הדיבור בבית צריכה להיות לפי שפת הדיבור של הבעל, כך המן הכניס לתוך האגרות האלה. למה? הייתה לו בעיה אישית עם אשתו. המן הרי לא היה פרסי, הוא היה מזרע עמלק. המן בנמדת ההגגי, הוא היה מהשושלת של הגג שהיה מלך עמלק. שפת הדיבור שלו הייתה עמלקית, בשפה שהוא היה רגיל לדבר. אשתו זרש הייתה פרסייה. תמיד היה ויכוח בבית, מה השפה הרשמית של הבית. אז הוא החליט עכשיו לנצל את ההזדמנות, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו.